מיכל הן, איך גורמים לבית שלנו, בואי ניקח חדר אחד, נגיד סלון, לראות גדול יותר, בלי שינויים מרחיקי לכת ואוצר גדולות? אוקיי, קודם כל נתחיל עם העובדה שרובנו אספנים, לפעמים אפילו אספנים כפייתיים. תגידי, אגרנים. אגרנים, בדיוק. איזו מילה יפה. זה יותר אגרנים. אני אומרת, אנחנו פשוט סנטימנטליים, זה הכל, בוודאי, מה זה סנטימנטים? לכל שטות. אוקיי. נכון, אז אם כבר החלטנו להגדיל, אז אנחנו צריכים להיפרד. יפה. אנחנו נוריד מהקירות, מהכונניות, מהשידות, כל מה שיש, ונערום בערימה. את הערימה הזאת נחלק לערימות לפי נושאים, ונקבל החלטה ש-20% נשארים אצלנו, 80% אנחנו מוסרים, תורמים. את אכזרית. לא, ממש אכזרית. רק 20% נשארים אצלנו. 20% אני מקצה, ואני אומרת, אם יש משהו שנראה מאוד עיקר ערך, אפשר לקחת לגלריה לקבל הערכה, יכול להיות שאפילו נרוויח מהתהליך כסף. חפצים סנטימנטליים, בדיוק, חפצים סנטימנטליים שאי אפשר להיפרד, אפשר לאחסן בארונות סגורים, לא צריך שהכל יהיה תמיד בחוץ, וגם לא צריך לעלות אבק כל הזמן, זה פרקטי. יפה, בסדר. מרגע ש... פנינו מקום. בדיוק, פנינו מקום, השלב הבא, זה בדיוק הזמן לחדש את הצבע. זהו, הצבע של הקירות. הצבע של הקירות. הוא משמעותי. הוא מאוד משמעותי, ברגע שאנחנו צובעים את החלל בצבעים בהירים ורעננים, 30% החלל נראה יותר גדול. ממש קיבלנו אפקט הגדלה. אפשר לגשת לכל אחת מחנויות חומרי הבניין, יש מכונות של ערבול צבע, יש קטלוגים, ניתן לבחור מהקטלוגים את כל אחד מהצבעים, אבל טיפ, לא לקנות את כל הכמות הביתה וללכת ולצבוע, לרכוש כמות קטנה כדוגמה, לסייד על הקיר. חשוב מאוד, כי לפעמים החתיכה קטנה נראית מדהים, ואותה צבע על משטח גדול נראה זוועת האלוהים. מצוין, זה בדיוק העניין. וואו. ולכן... אז לא לרכוש, לרכוש כמות. אז איך אנחנו יכולים לדעת לפי הקטן, גדול, איזה... בדיוק, רוכשים, מבקשים במכונה לערבב רק כמות מאוד קטנה. ואז אנחנו מקלקלים פשוט חלק של קיר ורואים איך זה נראה למשטח. בדיוק, ואם לא נראה, חוזר חלילה ואז אנחנו יכולים לראות איך זה נראה באור יום, באור ערב, כי זה... נכון, נעקוב אחרי הצבע, ואז נחזור ולרכוש את כל הכמות. הבנתי אותה. אחרי שגמרנו לצבוע, עשינו את כל השינוי. עכשיו, אופן סידור הרהיטים בחלל. בדיוק, זה הזמן להחזיר את הרהיטים, לא להחזיר את הרהיטים למקום שהם היו, לא להינעל על הקונבנציות שלנו, פשוט לארגן את הרהיטים בצורה אחרת. הרי העין שלנו למעשה משלימה קווים, ואם להעמיד את הספה עם הגב לכניסה או אל החלל, היא מיד יוצרת לנו חיץ, והחלל מוקטן באופן אוטומטי. לכן כל סידור הרהיטים צריך להיות באופן אופטימלי פתוח, ופשוט לזרום עם החלל, וזה נותן תחושה הרבה הרבה יותר. אז הנה, יש לנו תמונה. מה אנחנו איתן? זה דוגמה לא טובה, למשל, שמקטינה החלל, כי הספה נמצאת עם הגב אלינו. ולכן אנחנו נשאף, אנחנו נראה בתמונה הבאה, אנחנו נשאף פשוט להגדיל גם זאת, היא דוגמה שהיא... כן. לא מקובלת שהחלל הוא קטן, מקטינה. זאת דוגמה שמגדילה את החלל, הרעות פרוס אלינו, אוקיי. ולכן החלל נראה גדול יותר. עכשיו, כשכבר הצבנו את הספות ושמנו אותן בחלל במקום הנכון שלהם, נעקוב ונראה מה המצבם, הם התבלו, יש המון אריגים ובדים שניתן פשוט להניח ולחדש לקריות. כל דבר כן, שהוא כן. ממש מרענן. כן, הנה הקריות זהב. זהב ופרווה. כל מה שאופנתי היום. למרות שבאמת צריך לבדוק אם כלכלית זה משתלם, כי הרבה פעמים החידוש הוא יותר יקר מאשר לקנות חדש. נכון. ברשתות זולות. הייתי ממליצה לא לחדש ולרפד את כל הספה, אלא לפרוס איזשהו הריג לדוגמה, או להניח איזושהי כרית יפה, וחסכנו את כל החידוש בריפוד של הספות, כי זה בדיוק נכון מה שאת אומרת. כשאנחנו מרפדים את הספה זה כמעט כמו מחיר חדש. כן, לפעמים יותר. תאורה, זה דבר כן. שהוא נורא נורא חשוב. אנחנו נחזיר אל הקירות מעט מהאלמנטים ש... הסרנו קודם ונמקד אליהם תאורה. לא חייבים... הנה, זאת מנורה. זאת למשל מנורה. יפייפייה. ולא חייבים לקרוא לשיפוצניק ולחצוב את התקרה. יש לה חיבור אל השקע הקיים בצד, והיא נותנת לנו גם המון תאורה. אז למעשה צריכה מה? עמוד או פשוט לתלות אותה? לתלות אותה מאיפה שרוצים. כמו הציץ על התקרה כזה? בדיוק, ולחבר אותה אל השקע הקיים בחשמל. אה, זה נחמד. ממש פשוט ו... יפה, או שגם אפשר להשאיר אותה בתור איזה פרח מטורף, או אלמוגים כזה, על השטיח יפהפה ככה. נכון. בתור מנורת שטיח. לא באמצע בצורה הכי קונבנציונלית שסותמת את החלל, אלא בצד, או כמו שאמרת, להניח נמוך. ואיך מנקים את זה מאבק שנאגר? פשוט עם שואב מרחוק, ככה, לא המברשת, אלא הצינור של השואב, מותחים כל קפיץ, ופשוט האבק יורד, זה גם חומר שהוא יחסית, הוא לא בד, הוא רשת, אז הוא לא צובר... הוא רשת מתכתית של... מתכתית, בדיוק. אם...
מוצאים את זה ושוטפים את זה, זה מסוכן? זה מסוכן מבחינת החיזוטים, אבל ניתן פשוט לא, לצוח... כי אני מנסה לחשוב, כי אני לא רואה פה שחשמל זה מגיע, זה רק לא, שיקוף, הרי כל הטלטלים האלה אין, בזה, תוך, אין נכון. בתוך זה חשמל. ניתן אפילו עם הגבון לך לעבור על הטלטלים, נאו יוטוקינג, אוקיי. עכשיו, מה לגבי וילונות? וילונות. תראו, הוילונות שהיו מקובלים פעם בזמנו זה וילונות אטומים וכבדים, כן. שבעצם חוסמים את האור ויוצרים גם איזושהי תחושה של קיר. כן. ולכן יש היום המון המון וילונות מאוד מאוד טרנדים, שקפויות, שפייפיים, שמכניסים המון המון אור לחלל, ממש ככה, המון המון דוגמאות טרנדיות. ומה שזה עושה זה גם מכניס את האור אל החלל ואור מגדיל, גם יוצר איזושהי תחושה של פתיחות בין פנים לחוץ ולא נותן לנו גבול. ברגע שאנחנו מכניסים את החוץ פנימה ואת הפנים החוצה, אוטומטית החלל שלנו. דווקא הוילון החצי שקוף הזה מבטל קיר בעצם. מבטל קיר, אתה מבחור הוילונות האטומים שהם מקובלים. זה יפה. לא, כי גם נגיד אם אנחנו לא שמים שום וילון בכלל, עדיין רואים שם קיר, ויטרינה, אלומיניום, משהו. אז פה זה ממש שיטה לביטול קיר. נהדר. תודה רבה, יקירה. בשמחה. תבואי שוב. אני אשמח. אוקיי.